אני רוצה להגיד לכם שכל נקודה שמדברים עליה בשיעורים של דרך הבעל שם טוב, צריך לראות אותה בתור נקודה שמשלימה את הפאזל. זה לא, הנה הוא אמר משפט וזהו. אתה צריך לראות איך זה מסתדר עם המכלול של מה שנאמר. כי יכול להיות שהערב אתה תדבר, תשמע נקודה מסוימת, אבל אל תתבלבל. יש כלל המערכת, אבל אי אפשר בשיעור אחד לדבר את כל היסודות ואת כל העניינים. ואנחנו היום רוצים לדבר על נקודה, ציין, נקודה מאוד מאוד חשובה ויסודית בעבודת השם. החומש שלנו נקרא חומש במדבר. חומש שלם במדבר. איזה כותרת זאת? במדבר. זה כותרת? במדבר? מה זה המדבר הזה? וחז"ל אומרים, בשלושה דברים התורה ניתנה. באש, במים ובמדבר. שלושה דברים שהתורה ניתנה בהם. מדבר שנאמר, וידבר השם אל משה במדבר סיני. אש, התורה ניתנה לא רק במדבר, גם באש שנאמר, והר סיני עשן כולו, מפני אשר ירד עליו השם באש. אז היה גם אש. ומים שנאמר, גם שמיים נטפו, גם עבים נטפו מים. אז אם כתוב גם עבים נטפו מים, וזה היה בשעת מתן תורה, אז התורה ניתנה גם עם מים. השאלה שלנו היא, מה זה אומר מדבר, אש ומים? מה שלושת הדברים האלה באים ללמד אותנו בעבודת השם? ראיתי שכתוב בספרים, שלמה למדבר קוראים מדבר? מה זה מדבר? מלשון מה? מלשון דיבור. מדבר, מלשון דיבור. וכמובן שהשאלה עולה מאליה, איזה דיבור יש במדבר? הפוך, במדבר אין דיבור בכלל. מי מדבר שם? נחש, שרף ועקרב, זה מה שיש שם. אין שם כלום, מדבר. ואתה אומר לי שקוראים לו מדבר על שם הדיבור. איזה דיבור? אז המפרשים עונים שהדיבור של המדבר זה הועיל ובזמנו הקדוש ברוך הוא נתן במדבר את עשרת הדיברות. אז בגלל שבעיתו ובזמנו היה שם עשרת הדיברות, הדיבור של השם, לכן על שם זה נקרא מדבר. אנחנו בעזרת השם ננסה היום להסביר עוד כיוון למה קוראים לזה מדבר על שם הדיבור. שאלה נקודה נוספת. אתם יודעים שיש פסוק בשיר השירים. מי זאת עולה מן המדבר כתמרות עשן, מקוטרת מור ולבונה מכל אבקת רוחל. אז מה זה מי זאת עולה מן המדבר? אומר המדרש, עולה יש לזה שני פירושים. עולה לשון עלייה, ועולה לשון סילוק. סילוק, איפה רואים שעולה זה לשון סילוק? כתוב אצל אברהם אבינו, כשהקדוש ברוך הוא סיים את הדיבור איתו, ויעל מעליו אלוקים. מה זה ויעל מעליו אלוקים? שהשם יסתלק ממנו, שיסתלק הדיבור. אז אתה רואה שויעל זה סילוק. עוד פירוש למילה ויעל, עלייה. אומר המדרש, מי זאת עולה מן המדבר, שהמדבר היה מקום של עלייה לעם ישראל, במדבר הם זכו למשכן, לסנהדרין, לשתי לוחות הברית, בלי סוף מתנות שהם קיבלו במדבר. משכן הם קיבלו במדבר. אז יוצא שבמדבר עם ישראל התעלו. מצד שני, המדבר גם גרם להם למות. במדבר הזה ייתמו ושם ימותו. יוצאי מצרים מתו במדבר. רואים שהמדבר הוא גם משמש לעלייה והוא גם משמש לסילוק.
מי זאת עולה מן המדבר? המדבר גורם או לעלייה או לסילוק. מה זה המדבר הזה? מי זה? מה זה הדבר הזה שקוראים לו מדבר, שהוא יכול לגרום לך מצד אחד לעלייה, מי זאת עולה, והוא יכול לגרום לך לסילוק, מי זאת עולה מן המדבר, מסתלקת מהמדבר. ואנחנו היום ננסה בעזרת השם להסביר מה זה המדבר הזה. דיברנו על זה הרבה פעמים בכל מיני ורציות בשנים עברו, ואנחנו היום בעזרת השם ננסה לתת לזה גוון נוסף, שאני חושב שהוא מאוד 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 חשוב בעבודת השם. אני לא, אתם לא יכולים, כשאני אומר מאוד חשוב, כמה זה קריטי, כמה זה יסודי הדיבורים בעבודת השם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אתם יודעים שהעולם נחלק לשניים, ליישוב ולמדבר. יש מקומות בעולם מיושבים, ויש מקומות בעולם שהם מדברים, לא מיושבים. הפוך מיישוב. אז האדם נקרא עולם קטן, האדם. כי כל העולם הגדול נמצא בתוך האדם בקטן. אז איפה נמצא באדם היישוב? איפה זה בתוכי יישוב? הפנים של האדם. זה המקום המיושב שלך. איפה המקום באדם שהוא כנגד המדבר? הבטן שלך. המקביל למדבר בגוף האדם, הבטן שלו. ואני לא הבנתי, ולמה לא הגב? למה לא הקרסול? למה כשרוצים להגיד שהמקביל ליישוב זה הפנים, הבנתי, כי הפנים זה מיושב, יש שם עיניים, ראייה, שמיעה. אבל למה הבטן מקבילה למדבר? זה נקודה נוספת שרצינו לדבר עליה, ואני חושב שנעצור כאן בשאלות. אני אסביר לכם גם למה נעצור כאן בשאלות, כי אני שכחתי את הפנקס בבית. אז אני לא כל כך מרוכז. אז זה פחות או יותר מה שאני זוכר מהשאלות. אם אני אזכר בעוד כמה שאלות, אני אגיד לכם בהמשך. אבל זה ממש ממש מעניין. את היסוד אני כן זוכר, בואו תשמעו. יש בתים בישראל שלפעמים האמא שמה כוס זכוכית בקצה של השולחן. כוס זכוכית. והילד שלה בן השנה וחצי טיפס על הכיסא, מהכיסא טיפס על השולחן, ובשולחן היה את הכוס. ילד בן שנה, שנה וחצי, לא כל כך שם לב מה קורה איתו, אז הוא נותן מכה בלי לשים לב, והכוס נופלת לרצפה ובום, מתנפצת. אז יש בתים בישראל שכששומעים את ההתנפצות של הכוס הזכוכית, אתה מיד תשמע כל בני הבית, אלה שבחדרים, אלה שבמטבח, אלה שבסלון, בחדר שינה, מיד אתה שומע את כולם כמו מקהלה, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, וכולם רצים לכיוון, תופסים את הילד שהוא לא יקבל מכה מהזכוכיות האלה, מוזזים אותו משם, האמא באה עם המטטה והיעה, מטטה את השברי זכוכיות, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, איזה יופי, יש כאלה. יש כאלה בתים בישראל שכשהכוס נמצא על השולחן והילד בן השנה וחצי הפיל את הכוס, אז הם לא אומרים מזל טוב, אבל אתה תשמע את האמא מיד ניגשת ואומרת, שיהיה כפרה עליך, שיהיה כפרה על המשפחה, שיהיה כפרה על כלל ישראל. זה מנהג אחר, זה אותו כיוון, רק חלק אומרים מזל טוב וחלק אומרים שיהיה כפרה עליך. אבל יש מנהג שלישי, והוא המנהג המקובל בכלל ישראל ובתפוצות. זה המנהג הרווח יותר. שכשהילד הוזיז, הפיל את הכוס הרצפה והתנפץ, מיד האמא רצה לכיוון הפיגוע, באה לאזור, מה עשית לי? מה אתה עושה לי פה? צרחת אימה.
תופסת את הילד, זורקת אותו ללול. עוף מפה, עושה, אין לי חיים, אין לי חיים בבית הזה, בבית הזה אין חיים, אין חיים בבית הזה. והיא מטאטה ככה את הזכוכיות, חיים אלה. שלושה מנהגים. זוכרים? מזל טוב, כפרה עליך ושאגה. שלושה מנהגים. הילד הזה בן השנה וחצי גדל, הגיע לגיל 18. בגיל 18 הוא התיישב ליד השולחן, רצה לשבת ללמוד עם ספר, הכין לעצמו נס קפה בכוס זכוכית. יפה או לא? עכשיו הוא יושב לומד עם הספר, פה יש כוס זכוכית של קפה, והוא לומד, חבר שלו בא מאחורה, לא ראה שיש כוס זכוכית, בא אליו מאחורה, נתן לו כזאת צ'פחה על הגב, אהלן! נתן לו ככה מכה בגב, הוא נדחף על השולחן, השולחן זז, והכוס נפל לכיוון הרצפה, ונשפח וגם התנפץ. שלוש תגובות יכולות להיות לבחור הזה. תגובה ראשונה, מזל טוב, מזל טוב. תגובה שנייה, כפרה עליך. תגובה שלישית, מה אתה עושה לי? במה זה תלוי? איך הבחור הזה יגיב? במה זה תלוי? אם הבחור יגיד מזל טוב, כפרה עליך או צרחה. במה זה תלוי? זה תלוי איפה הוא גדל. אם הוא גדל בבית שהסגנון התנהלות היה כשכוס נופל אומרים מזל טוב, נכנס לו למוח שככה מתנהלים, ככה זה. זה נהיה דפוס התנהגות. יש דפוסי התנהגות שמתאזרחים לבן אדם לתוך המוח מגיל אפס. ככה הוא גדל. זה היה הסגנון. ככה הייתה אווירה בבית. מגיל אפס, כוס נופלת, הספונטני. זה לא כי הוא, וואו, איזה אישיות. זה לא קשור לאישיות. ככה הוא גדל. זה הסגנון בית שהיה לו. אז אם בבית האמא אמרה כשכוס נפל מזל טוב, זה נכנס לו. והוא אוטומטית כשישבר כוס, מזל טוב, מזל טוב. ואם הוא גדל בבית שהאמא הייתה מגיבה בספונטני, כפרה עליך, אז זה מה שמונח לו בראש, להגיד כפרה עליך. אבל אם הוא גדל בבית שכשכוס נופלת לרצפה ומתנפצת, שיש שם צרחת אימה, יש שם צרחה, מה שקורה לבחורצ'י כזה, זה לא כי הוא בחר לצרוח, ממש לא, זה גם לא מרוע לב. זה לא כי הוא פרא אדם. זה לא, איזה התנהגות ברברית. לא, זה לא ברברי. מסכן. זה מה שדחפו לו למוח. אני אתן לכם דוגמה נוספת כדי שתבינו את העניין. היה אצלי בישיבה, איפה שאני מלמד היום, ניגש אליי בחור, בוכה, בוכה, בדמעות של איש. מה קרה? קיבלתי 95. קיבלתי 95 במבחן. אמרתי לו, מה הבעיה ב-95? הלוויה עליי 95. מה הבעיה? אומר לי, לא, זה לא, זה לא ציון, זה כלום, זה כלום. אמרתי לו, מה כלום? 95. לא. אני רוצה שערב אלך לדבר עם המורה שלי, זה היה מבחן בחשבון, עם המורה שלי, שהוא בכוונה עשה לי את זה, אני רוצה שיעשה לי חוזר, או שיעלה לי, אני לא מוכן, לא מוכן. הבנתי שיש לו בעיה לבחורצ'י כזה. אמרתי לו, תגיד לי, אתה נורמלי? מה, על כל כזה דבר קטן אתה בוכה ועושה תילי תילים של דמעות? תרגע.
מחר מחרתיים אשתך לא תעמוד ב-100% ציפיות שלך, אתה תשתגע על המולך איתך. מאיפה הבאת את זה? קיצור, ניסינו לדבר איתו. מתברר שכשהיה הבחור שכזה, הוא אצלי הוא באיזה כבר כיתה י', כשהוא היה בכיתה א'. זה סיפור קצת כואב לשמוע, אבל תשמעו ככה אנשים חיים. כשהוא היה בכיתה א', הוא בא עם תעודה הביתה. אבא שלו הסתכל על התעודה, טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד. היה לו כל התעודה טוב מאוד, אחד כמעט טוב מאוד. כשאבא הגיע לכמעט טוב מאוד, מה זה? מה זה? זרק לו את התעודה, אמר לו, קח את הלכלוך הזה מפה. קח את הלכלוך הזה מפה. אתם יודעים מה זה כזה ביטוי של אבא, קח את הלכלוך? הרסת לבן שלך את המוח. לימדת אותו שאם זה לא טוב מאוד, זה, אז זה לא, יש גם באמצע. יש נורמלי, יש מעולה, יש טוב מאוד, יש טוב, יש דרגות, זה, טוב זה טוב, לא, זה לכלוך. הרס את הבן שלו. אבא שלו אומר לו, אדוני, פה לבית אנחנו כולנו משפחה של טוב מאוד. אנחנו לא משפחה של כמעט טוב מאוד. קח את הלכלוך הזה מפה. זהו, קוראים לזה היום פרפקציוניסט. הילד הזה, מה, הוא כבר אצלי בחור, הוא כבר בן 16, אבל המוח שלו קיבל את השריטה הזאת. חייב מושלמות. חייב. בלי זה, זה לא ציון נפלא, אבל יכול להיות יותר טוב. לא. זה כלום. זה לכלוך. כואב הלב, אבל אתם קולטים מה אני רוצה להגיד לכם? מה שאני רוצה להגיד, שאנחנו כשהיינו ילדים קטנים, גדלנו בבית, ובתור ילד אין לך יכולת לבקר, לבקר מה כן לקבל ומה לא. מה שרצו הכניסו פנימה. מה שההורים רוצים הם יכולים לדחוף לילד. כל סוגי התגובות למיניהם. וזה לא יאומן איך שאנחנו כהורים, יש לנו אחריות על המוח, על הנפש של הבן, של הילדים שלנו, ואנחנו היום קובעים להם את דפוס החשיבה שלהם. אני אספר לכם סיפור נוסף. יש אצלנו בחור בישיבה, מה זה מותק? מתוק, עדין, מתוק, הכל. לא לומד מילה. גם לא מתפלל, לא משנה, אבל גם לא לומד. הוא מגיע, התפילה אצלנו בישיבה מתחילה ב-8. הוא מגיע ב-5:55. 5. מניח תפילין, יושב כל התפילה ככה. לא פותח, ואני אומר לו, אתה כבר פה. תפתח, תזיז קצת. כלום. והוא בא אליי אחרי התפילה ולוחץ לי את היד, בוקר טוב הרב. לא, הוא לא משהו אנטי. אז אני אומר לו, תשמע, אתה מגיע הראשון לתפילה, אתה כזה מסודר, כזה עדין, אתה גם יש לך דרך ארץ, אתה בא אחרי התפילה, אומר בוקר טוב. פתח קצת. אז נו, תפילה, תפילה, הבנתי. אבל אני גם בלימוד כלום. מה מתברר? אתם יודעים מה מתברר? אז הוא סיפר לי, שאלתי אותו, תגיד לי, אתה ככה לא לומד, כל השנים אתה לא לומד, מה עובר עליך? אז הוא סיפר לי שכשהוא היה ילד בן 9.5, הוא היה בכיתה ד' וביסודי, בכיתה ד', המחנך שלו עשה להם מבחן, והוא קיבל במבחן 40. הציון הכי נמוך, זה היה מקצוע, מקצועות חול, מתמטיקה, קיבל 40. עכשיו, זה היה הציון הכי נמוך בכיתה. לא היה ציון יותר נמוך מהציון שלו. המחנך רצה לזעזע אותו, לקח את המבחן. וכשהוא חילק את כל המבחנים, חילק לכולם חוץ ממנו.
חיכה שכולם ישבו בכיתה, ואז הוא לקח את הציון, ניגש אליו. אתה יודע מה הציון שלך? אתה קיבלת 40. אתה יודע מה זה 40? זה בלתי מספיק. אתה יודע מה זה אומר שזה בלתי מספיק? שאתה עצלן אמיתי. אתה עצלן אמיתי. ילד בן 9.5, טקס לפני כל הכיתה. אתה עצלן אמיתי. נו. והוא קיבל, נכנס. האסימון ירד. קיבלתי את המסר, כבוד המחנך. מאז הוא מספר לי, כשפותחים איתו ספר, פותחים, לא הולך. נדפק לו, אני עצלן אמיתי. עצלן אמיתי. אני כבר חשבתי שאולי גם זה מה שהשפיע על התפילות. אבל בגלל שדחפו לו למוח, אתה עצלן אמיתי, בום, נכנס, זה נכנס פנימה, לעומק, לנפש, למעיים נכנס לו. וזהו. אז עכשיו שהוא נמצא אצלנו בישיבה התיכונית, מביאים לו חברותה שילמד, הוא אומר לי, הרב, זה לא שאני לא רוצה, אני, משהו חוסם אותי. משהו בפנים לא מאפשר לי ללמוד. חסום, כמו חומה כזאת, כמו מחיצה שלא נותנת לו להתחבר. אני רק רוצה שתבינו מזה, שכשאנחנו אומרים משפטים לילדים שלנו, משפטים לבני הבית, לאישה, או מה, לא יודע למי, בום, אתה יורה חץ. עצלן, עצלן שיקמות, עצלן, אתה ילד עצלן. אתה עם המשפט הזה מקבע אצלו דפוס חשיבה, דפוס התנהגות, אתה עצלן? אחר כך הוא מבקש מהבן הזה, אולי תקפל את השמיכה אחרי שאתה יושן, אולי תשים את הפיג'מה במקום, אולי תכניס את החולצה בתוך המכנסה, אולי תזיז, אולי תצחצח נעל, אולי, אולי ואולי, אין עם מי לדבר. אתה אמרת שאני עצלן, נכון? הוא כבר לא זוכר בכלל שאמרו לו שהוא עצלן, זה כבר חדר בפנים. זה כבר עובד על אוטומט. אתם יודעים איך קוראים לתופעה הזאת? מדבר. מה זה מדבר? מדבר זה מקום שומם שכל אחד יכול לבוא לשם ולעשות מה בא לו. יכול לבוא לשם בדואי עם 10 גמלים ו-30 אוהלים ולהשתכן באיזה מקום במדבר, איפה שבא לו ואיך שבא לו. וזה לא מעניין אותו אם הוא יכול לזרוק שם את האשפה שלו. מי יגיד לו במדבר מה שמים? אין חוקים, אין עירייה, אין כלום. תעשה מה בא לך, זה מדבר. במדבר עושים מה בא והמדבר שותק. המדבר שותק. שותק. אתם קולטים מה זה מדבר? מדבר מסמל מצב של אפשרות לעשות מה שאתה רוצה. כל אדם בתחילת חייו הוא מדבר. אני לא יודע באיזה גיל זה מסתיים המדבר הזה, אבל ודאי שבתחילת החיים בן אדם הוא מדבר. והתגובות של ההורים, סגנון התנהלות, אי אפשר, אני לא יכול לתאר לכם. אתם יודעים מה, אני אספר לכם משהו על עצמי. אני בתור ילד, הייתי מאוד אוהב להיות עם הסבא והסבתא שלי. משני הצדדים, גם מצד אבא וגם מצד אמא. שניהם נפטרו כבר, מצד אבא ומצד אמא. אבל הייתי אוהב להיות בחברתם, הם היו אנשים מיוחדים, ממש ממש מיוחדים וצדיקים. אז לסבתא, הייתה אחות, אחות זקנה. והאחות הזאת הייתה בבית אבות. אז כשסבתא הייתה הולכת לבקר אותה, הייתי הולך עם סבתא לבקר את הדודה. ככה היינו קוראים לה, הדודה.
והדודה הייתה אישה שעברה חיים לא פשוטים בכלל. והיא התחתנה 3 פעמים. הבעלים שלה מתו, כל פעם בטלה, ומאף אחד מהם לא היה לה ילדים. זאת אומרת, 3 פעמים התחתנה ונשאר, אבל בלי ילדים. בקיצור, לא פחות ולא יותר, כשהיינו באים לבקר אותה, אז היא הייתה מביאה לי סוכריה. מה שלומך? איך אתה מרגיש? והייתה מלטפת ככה, נותנת לי לטיפה. איך אתה מרגיש? טוב, ברוך השם. ואיך את מרגישה, דודה? אז היא הייתה אומרת לי, החיים רעים. החיים רעים, בתימנית, חיים רועים. ככה יסק. זהו. כל פעם שסבתא הולכת לדודה, מה שלומך דודה? החיים רעים. החיים רעים. ככה היה, אני אומר לכם, אזור גיל 5-6. לימים, גדלתי. התחתנתי. כבר היו לי 2 ילדים. עכשיו פתאום אני קורא, אתם יודעים, כשאדם נשוי ויש כל מיני תקלות בחיים, פתאום אתה נתקע באיזה מצב, או האוטובוס איחר, או אתה איחרת את האוטובוס או משהו, אני עומד בתחנה, אני פתאום שומע, יוצא לי מהפה, חיים רעים. אני מדבר איתכם כבר עבר מאז 20 וכמה שנה, ואני עומד בתחנה באוטובוס, האוטובוס ברח לי, ומשתחרר לי מהפה משפט, חיים רעים. ולא זיהיתי, לא זיהיתי מאיפה המשפט הזה יצא לי. חיים רעים. אז אני זוכר שאחר כך עשיתי שיעורי בית. רגע, מאיפה יצא לי? מאיפה המשפט הזה? לקח לי זמן להיזכר שלפני יותר מ-20 שנה, זה המשפט ששמעתי מהדודה. ואתה אומר, בסדר, הוא ביקר את הדודה. לא, הוא ביקר, טק. זה נכנס. עכשיו, זה לא רק חיים רעים וזהו. חיים רעים, ואז אתה נכנס למסר, לסגנון, לעצבות הזאת, לענן הזה, לאווירה הקשה הזאת, לדיכאוניות הזאת. ואני בא הביתה, למה אתה נראה ככה? מה קרה? לא יודע, חיים, לא יודע. אתה נכנס לזה, כי הכניסו לך את זה למוח. כי אנחנו בחינת מדבר, וכל הסגנונות שאתה חווה, אין לך את הבקרה, נכנס, נכנס, נכנס. תארו לכם ילד שגדל בבית שההורים, בום, אחד על השני. איי, וואי, וואי. זה נהיה לו דפוס התנהגות, דפוס חשיבה. אחר כך זה כבר לא עניין של בחירה ואיזה דיבור. זה לא, הוא... ככה זה, זה הורידים שלו, זה אדם שזורם, זה מה שזורם לו בורידים. אתם קולטים איזה מצב זה? זה נקרא מדבר. השלב הראשון בחיים של האדם זה מדבר. כמו שעם ישראל ביציאת מצרים, עכשיו הם מתחילים להיות עם, מה המצב שלהם? מדבר, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. התחלנו את החיים שלנו כעם במדבר. למה? כי כל אדם מתחיל את החיים שלו מדבר. זה תחילת החיים של כולנו, ולכל אדם יש בתוכו את המדבר האישי שלו. אתה חווית כזה מדבר, אני חוויתי כזה מדבר, כל אחד יש לו את המדבר עם הנחשים, שרפים ועקרבים האישיים של חוויות ילדות שלו. עכשיו, כשהוא גדל, זה כבר לא בחירה. תשימו לב, אנחנו מגיבים, לא הגבתי ככה כי עצבנו אותי, לא. עובדה שיש כאלה שכשנשבר הכוס, אומר מזל טוב. זה שאתה מגיב ככה וככה, בכזה סגנון, ובכאלה טונים, ובכאלה ניבים, זה כי זה מה שמונח לך שם בפנים. אוקיי, מה עושים?
מה השלב הבא אחרי מדבר? בשלושה דברים התורה ניתנה, מדבר, אש, מים. מה זה אש? אש זה כאבים. המדבר שחווית, השלב הבא שלו זה אש. זה יביא את האדם לכאבים. אתם רוצים לשמוע? בואו תשמעו מה זה כאבים. בואו תשמעו. ואני שוב אתן דוגמה. דוגמה מהחיים. יש כאלה נשים שכשהן מופות עוגה, אז הן מגישות את העוגה. הבעל יושב בסלון, המזגן עובד. אשתו גמרה עכשיו בדיוק הוציאה את העוגה מהתנור, שמה אותה על השולחן בסלון, וכשהיא באה עם המגש, או, איזה אשת חיל, וואי, וואי, מה הבאת לנו היום? מה הבאת לנו? שמה שמה את העוגה, אז היא אומרת לו, מוטי, לחתוך לך חתיכה? אמר, יוש, תיבריה בטח, מה השאלה? חותכת לו את החתיכה, מברך בורא מיני מזונות, וואי, וואי, איזה אשת חיל, איזה טעם, איזה טעם, שתהי בריאה, משהו, משהו. ואז היא אומרת לו, תודה רבה לבריאות, בשמחה, רוצה עוד חתיכה? אומר לה, בוודאי, מה השאלה? חותכת לו עוד חתיכה? אומרת, שומעת? חתיכה הזאת הרבה יותר טעימה מהקודמת. איך את עושה את זה שכל חתיכה יותר טעימה מהקודמת באותה עוגה? אני בהלם, איזה אישה מיוחדת. למה לא לבריאות, בכיף, בשבילך הכל. גמר לאכול, אומרת לו, תראה, אני אשים עכשיו את העוגה במקרר, מתי שאתה רוצה תיקח. אומרת, תודה רבה לך אשתי, זכיתי. אם כתוב אשת חיל מי ימצא, צריך להוסיף בצד, שזה אני. אני מצאתי אותך. זוג, אני חושב שזה זוג למופת. אבל אתם יודעים שיש כאלה בתים. זה סוג אחד של בית. יש בית שונה. האישה לא מגישה את העוגה קודם. אז את העוגה לא מגישה אותה. אתה לבד צריך לנחש, לקלוט. שהיה שם משהו במטבח. אתה הולך לבד בכוחות עצמך, אתה צריך לגלות עצמאות בשטח, להיכנס למטבח, ללכת לפי הריח, לראות איפה זה. אחרי שאתה, ברוך השם, מגשש, אתה מצאת את העוגה, אתה חותך לך חתיכה, אבל אתה בן אדם. אתה הולך לגברת, תשמעי, איזה עוגה, השם יברך אותך, איזה הפתעה עשית, את אשת חיל אמיתית, השם יברך אותך. יאללה, שתוק, שתוק, שתוק כבר, שתוק. מכירה את כולכם, שקרנים, רמת, שתוק, לא סובלת את, ה, את, ה, את, ה, את, ה, את הצביעות, לך, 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 לך. אתה מנסה להחמי, במקום להגיד תודה רבה, בשמחה, שיהיה לך לבריאות, כן, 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 מכירה, מכירה את המשחקים האלה. כן, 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 כן. אדוני, אתה לא תקנה אותי ככה, אותי לא קונים ככה. ייבשה אותו לגמרי. הבן אדם פרגן פעם, פעמיים, שלוש, חטף רק סתירות לאחי, נגמר. אחרי חמש שנים, חברה שלה באה לבקר אותה. מה נשמע, מה שלומך? אז בי... חיים לא, זה לא, זה לא, זה לא חיים. חיים רעים. היא אומרת לה, מה קרה? למה ככה? היא אומרת לה, מה? אני פה שוטפת, מבשלת, אופה, קלחת הילדים. מה אני לא עושה? אני עושה פה הכל. והגמל הזה, את רואה את זה? הגמל, אשירה להשם כי גמל עליי. יש לי גמל בבית. שוטה, שוטה, את רואה את הדבשת? יש לו רק זה מקדימה, אבל יש לו דבשת, גמל, טיפת הערכה אין, טיפה, אני עובדת לאוויר. היא עוברת לזאת החברה שלה,
הולכת, חוזרת הביתה, מספרת לבעלה, בעלה חבר של זאתי שהיא הייתה אצלה. היא אומרת לו, אתה יודע, הייתי את היום של, אצל חברה שלי, מה זה מסכנה? היא אומרת שיש לה גמל בבית. אז הוא אומר, נכון, גם קוראים לו שלמה. בקיצור, היא אומרת, תגיד לי, אתה אמרת לי שאתה לומד איתו יחד בכולל, אמרת לי שהוא, זה חבר זה? זה חבר שלך? מה, אתה לא יכול להגיד לו שהתייחס טיפה לאשתו? הוא אמר, אני אדבר איתו, אל תדאג, אני אדבר איתו מחר. הבן אדם מגיע למחרת, פוגש את חבר שלו. הוא, מה זה חברותי? אהלן, מה נשמע? איזה יופי לראות אותך, משהו. הפה שלו כל הזמן רק ברכות ופרגונים ומחמאות. אמר לו, אתה יודע, איך זה שאתה פה, כולם אוהבים אותך ואתה מחמיא? אתה יודע שהראשון שצריך לפרגן לו ולהחמיא לו לפני כולם, זה האישה. אומר לו, אוקיי, ו... אתה יודע, אשתי אתמול הייתה אצל אשתך. ואני מרשה לעצמי בתור חבר, אם לא היית החבר הכי טוב שלי, לא הייתי אומר לך, אבל אשתי אומרת לי ש... אשתך, מה זה לא מרוצה? מה? ככה היא סיפרה, ככה היא אומרת עליי. למה, מה היא אמרה שמה? זאת אומרת שאין טיפת הערכה בבית. אין טיפת הערכה? באמת? טוב, טוב. מה הסיפה? מה הסיפור שלך? אומר לה, הסיפור שלי. אתה יודע כמה אני הייתי מחמיא לה בהתחלה? עד שהיא גמרה עליי. אני נותן לה מחמה. כן, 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 כן. מכירה את זה, מכירה את זה. לך, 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 לא סובל את הצביעות הזאת. כולכם שקרנים. הוא אומר, אני לא יכול. היא בשעה אותי. עזוב, אני לא מתחיל איתה. אתם מבינים? אז עכשיו היא כבר 5 שנים, אין הערכה, אין מילה טובה. מי, אבל מה הסיבה שזאת מפרגנים לה? תודה רבה, בשמחה. איזה יופי לבריאות. וזאת היא מפרגנים לה? כן, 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 כן. למה? מה ההבדל? זאת גדלה בבית. שכשהאבא היה מחמיא לאמא, אם הוא החמיא לה, אם זה קרה, אז האמא הייתה אומרת, תודה, תודה, למה לא? בשמחה. אבל זאתי שככה עושה, כי זה מה שהיא ראתה. כשהאבא היה מחמיא לאמא שלה, אז האמא הייתה עונה, יאללה, אוף, ספיק, ספיק, אני לא קונה אתה, לא קונה את זה. אתה לא תקנה אותי ככה, אדוני, אותי לא קונים עם כאלה מילים. זה מה שהילדה ראתה, ככה זה ממשיך, ממשיכים את המסורת. המדבר הזה מביא לך בהמשך אש, כאבים, זה תוקע לך את החיים. אני רוצה לנצל את עכשיו את ה... הקטע הזה, לנצל אותו, לספר לכם סיפור מזעזע. סיפור מדברי. יש כאלה שהסגנון תגובות שלהם בבית, קורה לה משהו אחד, נגיד היום, לא יודע, לא הלך לה בעבודה, או לא הלך לה באיזה בעוגה, לא הצליחה להעוגה. מה התגובה? אין לי מזל בחיים האלה. בגלל שלא הלך לה עם העוגה, זה כבר לא העוגה. כל החיים כבר אין לה מזל. סוג תגובות שממצב אחד הם כבר נותנים משפט כולל על כל החיים. מכירים את הסגנון הזה? יש כאלה שעושים את זה עם דתיים. היה לו פעם עסקה עם איזה דתי, והדתי הזה עבד עליו, לקח את הכסף וברח. כל הדתיים רמאים, כולם, אני אומר לך, כולם רמאים. כל הדתיים. אחד עבד עליו, כבר, מאחד נהיה הכל. אבל זה ככה הוא, זה כמו שהוא גדל בבית. שאם אתה רואה סיפור אחד, זה נהיה כולם. זה נהיה כבר כל החיים. זה כבר נהיה משהו פי מיליון.
אז אני רוצה לספר לכם משהו, איך הסגנון חשיבה העקום הזה הורס לבן אדם את החיים, איך שממדבר נהיה אש. הכרתי מישהי, אני מכיר אותה. היא הייתה בחורה שומרת מסורת. לא דתייה ולא באמצע. והיא הייתה באיזה אירוע. והיא ישבה שם בקצה לעצמה, היא ישבה, לקחה לה מנה מהבר, ואכלה שם בצד לבד. לאותו אירוע הגיע גם בחור דתי. דתי, גבוה, מרשים, אבל דתי, נראה דתי לכל דבר. הוא ראה אותה יושבת שם בצד, עם הצלחת שלה אוכלת. הוא ראה שאין אף אחד, ניגש אליה, שלום, באירוע, שלום, את מחכה למישהו? כן. לא, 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 לא מחכה. אפשר אולי להזמין לך כוס שתייה? מעבר, להביא לך משהו. אז היא איתה, למה לא? לקח כוס בשבילו, הביא גם לה כוס, אפשר לשבת? אמרה לו, כן, שב, אין לה בעיה עם זה. פתוח, סגנון פתוח. התיישב, מאיפה את? מי את? מה השעה? וכולי. אני התחיל לנהל איתה שיחה. מפה לשם, עברה שעה, ממש שעה של שיחה יפה, ומצא חן. אז הוא אמר לה, בסוף השעה, טוב, תראי, בנו לאירוע, אבל מאוד נהניתי מהשיחה, יהיה מצב להמשיך איתך את הקשר? היא מאוד התפעלה מהגובה, מההופעה, מהאישיות, מהאצילות. הזמין לה שתייה, וואי, זה אציל. וכל דבר זה אפשר בבקשה, אפשר לשבת, אפשר לדבר, אפשר, הכל אפשר, אפשר. אז היא אמרה לו, למה לא? החליפו מספרי טלפונים, ומאז נוצר הקשר. אחרי שבועיים של קשר, הם כבר נפגשו באיזה מקום והתחילו לצאת. אז הוא אמר, תראי, אני אגיד לך את האמת, אני בחור דתי, והייתי מאוד שמח אם לא היה אכפת לך קצת להתחזק מבחינת צניעות, ואם לא אכפת לך להאריך את השרבולים. עכשיו היא מאוד נקשרה וראתה את האישיות ואת הגובה ואת ההוהו, איזו הופעה. אז היא אמרה, מה זה, אני אעשה את הכל כדי להשיג את הבחור הזה. העריכה את החולצה, אמרה לו, אין בעיה, פעם הבאה תהיה חולצה יותר ארוכה. עבר עוד שבועיים, אומר לה, תשמעי, אני ממש שמח שאת מתחזקת בצניעות, מה עם החצאית? חשוב לי מאוד, אם אנחנו באמת רוצים לחזק את הקשר שלנו, אז גם מה עם החצאית? בשבילך אין בעיה. עבר עוד תקופה, הוא אומר לה, תגידי, את מתפללת? לא, לא. נו, באמת, אם אנחנו באמת רוצים להיות רציניים ולהקים את הבית שלנו, אני רוצה שבבית שלנו אשתי לעתיד, שהיא תהיה אחת שמתפללת תפילה אחת ליום. בשמחה. כמעט היו נפגשים יום כן, יום לא. יום כן, יום לא. טלפון יום יום. שנה שלמה על השעון, שנה. בגמר השנה, הבחור נעלם. נעלם. היא מתקשרת אליו, כדרכה בקודש כבר שנה, שהם בקשר יומיומי, טלפוני, חוץ מהפגישות. מתקשרת. איפה אתה? אין קול ואין עונה. לא עונה. לא עונה. יום, יומיים, לא עונה, הבן אדם לא עונה. אחרי שבועיים שהבן אדם לא ענה לה, השיגה את הטלפון של ההורים שלו. הרימה אליהם טלפון. שלום, מדברת זאת עם הבן שלכם. אפשר לדעת, אני מתקשרת אליו כבר שבועיים והוא לא עונה לי, הכל בסדר. הוא מרגיש טוב, אפשר, מה איתו?
אז אמא שלו ענתה, כן, הוא החליף טלפון לפני שבועיים. הוא החליף טלפון. אפשר לקבל את המספר החדש? כן. האמא בתמימותה נתנה לה את המספר החדש שלו. צלצלה אליו, קלט שזה המספר שלה, תיק, סינן, ניסתה שוב, ניסתה שוב, ניסתה שוב, קלטה שקלטה אליה הרעה. יואו, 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 יואו. היא אמרה, אני חייבת לבדוק למה. אני רוצה לדעת, שנה שלמה, הפגישה האחרונה הייתה באיזה בית מלון, צחקנו, אכלנו, הכל היה לפי היומן. הכי מקסים שיכול להיות. ועל מה הם דיברו? על חתונה, על חתונה דיברו בפגישה האחרונה. איך תראה החתונה? באיזה אולם? זה סיפור מצמרר, אבל לא פחות ולא יותר. קרא לקרוב משפחה שלה. אמרה לו, אני אשלם לך. לך, הוא עובד בתל אביב, במקום פלוני, לך לעבודה שלו. אתה לא קשור אליי, אין קשר, תבדוק לי מה הסיבה. הוא נראה ככה, קוראים לו ככה, תיגש לשם ועשית כחוכמתך. ואל תורד את צוותו בשלום שעולה. תגיד לי, אני רוצה לקבל הסבר, מה היה שם? הוא אמר לה, תשאירי את זה בשבילי. הלך לשם, לפי המקום שהיא אמרה לו. מיד זיהה אותו, גבוה, נאה, מרשים. היא סיפרה לו איך הוא נראה, איך הוא אציל. אז הוא בא לשם ככה עם תיק כזה של כאילו הבא לעבודה. שלום, איפה המשרד כאן? אמרו, משרד? משרד למה? אני רוצה פה, הזמינו אותי לרעיון, להתקבל פה לעבודה. איפה המשרד? אמרו, המשרד עכשיו סגור, עכשיו אוכלים פה צהריים. עכשיו צהריים? אוקיי. אמר לו, איפה אוכלים צהריים פה? אמר לו, הנה, יש לך פה, אתה קונה לך משם, פה יש שולחנות, אפשר לאכול. אפשר לשבת לידך? כן, שב לידי. מתי המשרד ייפתח? אומר לו, היום זה כבר סגור, תבוא מחר. התיישב לידו לאכול, מזג לו יין, מה נשמע, מה זה, מי אתה? אומר לו, אני עובד פה כבר כמה שנים, מי אתה? אומר, אני באתי לרעיון, אני רוצה להתקבל, אני מחפש עבודה, אני כבר הרבה זמן לא עובד. מרח אותו, מי אתה, מה אתה, מה זה, איפה אתה? מה קורה איתך? מבחינת, אתה נשוי כבר? אומר לו, לא, אני לא נשוי, אני עוד 4 חודשים מתחתן. ככה אומר הבחור האציל הזה, מספר לו. אתה מתחתן עוד 4 חודשים? פשי, מזל טוב, איזה יופי. עם מי אתה מתחתן? אומר, יש לי מישהי שאנחנו כבר בקשר איזה 4-5 שנים. אומר לו, וואו, 4 שנים אתה כבר בקשר? כל כך הרבה שנים? אומר לו, כן, חוץ משנה אחת, השנה האחרונה לא היינו בקשר. עכשיו חזרנו. אומר לו, למה לא היית בקשר איתה בשנה האחרונה? אומר, תקשיב, היא הייתה אומרת לי כל הזמן, יש לך מזל שהתחתנתי איתך. יש לך מזל שאני מתחתנת איתך. אם לא אני, אף אחת לא הייתה לוקחת אותך. אמרתי לה, ככה? בואי אני אראה לך איך אני משיג מישהי, ואני יכול להסתדר יופי בלעדייך. אז שנה שלמה, תפסתי מישהי, הייתי איתה בקשר, והוכחתי לזאת, את רואה שאני יכול להסתדר בלעדייך? במשך השנה, הוא היה מצטלם עם זאתי, ושולח תמונות לראשונה, הנה אנחנו בכותל, הנה אנחנו במירון, הנה אנחנו במסעדה. את רואה שאני יכול להסתדר בלעדייך או לא? אחרי שהראשונה נכנעה, אמר, ותשמע, נכנעת. נכנעת, אתה יכול להסתדר בלעדיי, יופי, את לא תרימי את הראש כבר? זהו. חזרתי עכשיו לזאתי, עוד 4 חודשים אנחנו מתחתנים. הוא מבחינתו גמר את העבודה, חזר לזאתי. אמר לה, כך וכך הנתונים, במשך שנה שלמה,
עבד עלייך. את היית בסך הכל כלי להראות לראשונה שהוא יכול להסתדר בלעדיה. שנה שלמה דיבר איתה על חתונה, דיבר איתה, תיארו לעצמם איך האולם, איך היא תיכנס לאולם? מה לא עשה לה שמה? מסכנה ואומללה. כשהיא שמעה את זה, התגובה שלה הייתה, זהו. אני עם גברים גמרתי. יותר אין לי אמון בגברים. כל הגברים שקרנים. ומאז, עד עצם היום הזה, היא לא התחתנה. בת כמה היא היום? 70. עד היום, עד היום, זהו, משהו ננעל שם, אבל בגלל שהסגנון היה עם אחד ככה, אז זה כולם. יו, אז המדבר הזה, המדבר הזה, נכון? סיפור זוועתי, זוועתי. אבל הסגנון השיבה סגר אותה לגמרי. אם היא הייתה נקודתית, תתמקדי, הוא לא בן אדם, כואב הלב, צריך עכשיו לראות איך לחזק אותה, איך להרים אותה, אבל מפה להשיג, גמרתי עם כולם, הפסידה את החיים שלה. רבותיי, זה סיפור כל כך כואב. וואי, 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 אני אומר לכם את האמת, מהמדבר אנחנו מגיעים לאש. מה עושים עם האש הזאת? האש הזאת של המדבר שלנו? זה כואב, כואב המדבר הזה. מה עושים? מה עושים עם המדבר הזה? מדבר, אש, מים. מה זה מים? ענבה. מים עוזבים מקום גבוה והולכים למקום נמוך. התפקיד שלך עכשיו, כשאתה רואה שאתה כאוב, כאוב מהמדבר שלך, כאוב מהסגנון התנהלות, סגנון דיבור, סגנון חשיבה. דרך אגב, עכשיו אתם מבינים למה למדבר קוראים מדבר? לשון דיבור. המדבר שלנו, שדחפו לנו אותו, הוא מדבר כל הזמן. המדבר שלנו, תחילת החיים של היסוד הראשית, כל הזמן זה מדבר לך בראש, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. היום בבוקר, היום בבוקר, אני הולך, מתלבש על הבוקר, עוד כולם ישנים, אני מתלבש, ואני הולך לחפש גרביים. לא מוצא גרביים. אז אני אמרתי, איפה דחפו לי אותם? ואז אני פתאום שומע את עצמי, במוח עובר לי, למה עושים לי את זה? למה עושים לי את זה? לא, זה לא יצא לי אפילו בפה, אבל אני מוצא את הגרביים, ואני פתאום שם לב שבראש עובר לי, כל פעם זה קורה לי, כל פעם. איך כל פעם? עכשיו לא מצאת, כל פעם זה קורה לי. למה הם עושים לי את זה? מי עשה לך את זה בכוונה? מי עשה לך את זה? עובר לי ככה בראש על אוטומט. מזל שזה לא יצא מהפה. וואי, וואי, איזה מדבר. איזה מדבר עובר בראש. התפקיד שלך זה לקלוט שהמדבר הזה מכניס אותך לעצבים. פתאום הילדים שלך, אתה הולך להעיר אותם, אתה מעיר אותם כבר עם עצבים בגלל כל מה שיש לך בראש. רבותיי, זה מדבר, זה מדבר אליך כל הזמן, זה מדבר יום ולילה, כל הזמן זה מדבר. והתפקיד שלך זה לקחת את האש, את הכאבים שזה עושה לך, ולהפוך את זה לתפילה, שפחי כמים ליבך. אבא, תרחם עליי ללמוד מהמדבר שלי, שזה המציאות שלנו בלעדיך. למה השם עשה שאנחנו נתחיל את החיים עם מדבר? למה השם עשה שבתור ילדים קטנים,
יוכלו לדחוף לנו לראש מה שרוצים, ואז החיים שלנו אחר כך בהמשך יהיו הרבה יותר מתוסבכים? למה השם עשה את זה? אז יש כאלה שהם הולכים כל היום מאשימים את ההורים. אתה הרסת לי את ה... אתה ואימא, שני... זה מה שיצא לך מהמדבר שלך? שאתה מחפש אשמים? גם ההורים שלך זה מה שדחפו להם למוח. וגם ההורים שלהם זה מה שההורים שלהם דחפו להם. כולם דחפו לכולם. אז הפתרון הוא, תתפוס שהשם עשה את זה כדי שאתה תצטרך אותו. אבא, אתה עשית לי כזה מתכון חיים של מדבר, כדי שאני אהיה חייב אותך. רק אתה יכול להציל אותי מהמדבר האישי שלי. זה נקרא לכתך אחריי במדבר. לקחת את המדבר שלך וללכת אחריי. ללכת כתוצאה מהמדבר להתחבר אל השם. זה נקרא מי זאת עולה מן המדבר. אתה יכול לקחת את המדבר שלך ולעלות ממנו אל השם. דרכו להתחבר אל השם על ידי זה שאתה לומד מהמדבר את אפסיותך, את שפלותך, שזה המציאות שלי, אני מציאות מדברית. אני מדבר בלי הרחמים של השם, אני כולי מנוהל על ידי מחשבות השם רחם. אבל אבא, אתה תציל אותי מהמדבר שלי, ואז אתה זוכה לעלות, להתחבר אל השם. אבל יש מי זאת עולה מן המדבר, עולה מלשון סילוק. אדם שלא עובד עם עצמו, המדבר שלו יסלק אותו. זה נקרא מתי מדבר. זה האלה שמתו במדבר. זה לא סיפור שפעם היו אנשים מגיל 20 עד 60 שמתו במדבר ולא נכנסו לארץ ישראל. לא, לא, לא. דרך אגב, זה היה המרגלים. המרגלים באו, ארץ אוכלת יושביה, איזה ארץ ישראל. זה מהמדבר. כי כשהיינו במצרים, זה היה סגנון חשיבה המצרי. הכל רע, ויראו אותנו המצרים ויעננו. ויראו אותנו, מה זה ויראו אותנו? לא כתוב ויראו לנו, אותנו. דחפו לנו למוח, לכן שימו לב המדבר, איפה זה בגוף האדם? איפה זה נמצא בגוף האדם? בבטן. זה לא במודע שלך, זה בבטן שלך. המדבר חודר לנו כל כך עמוק, שזה כבר בתוך המעיים שלך נמצא. נראה אותך מצליח להשתחרר מזה. תשכח מזה. אתה חייב את השם. רק הוא יכול להציל אותך מהמדבר בתוך הבטן שלך. יו, איזה נקודה זאתי. לכן, אדם צריך לזהות את שלושת השלבים. מדבר, אש זה כאבים. הכאבים צריכים להביא אותך לחשבון נפש. יו, מאיפה יוצא לי התגובות האלה? הנה המדבר שלי, ועכשיו מה אם אבא תציל אותי מהמדבר הזה ותזכה אותי ללמוד שזה המציאות שלי בלעדיך. שלושת המצבים האלה, זה מה שעובר על האדם. מסרתי את השיעור הזה ביום שלישי. היה שם דוקטור אחד, והוא בא אליי ואמר לי, אתה אמרת שיעור לערב אחד, אבל זה שיעור לא לערב, זה שיעור לחיים. זה עבודת חיים מה שאתה עכשיו דיברת. המדבר הזה מלווה אותנו כל החיים, לא רק הערב. אתה תראה שזה מלווה אותך 24 שעות ביממה. ואם אתה תבדוק את המשפט הזה קיבלתי מהגננת. זה מהמחנך בכתביו, זה מסבתא שלי. את הסגנון תגובה הזה, בול, זה דוד שלי, בואנה, זה דוד שלי עכשיו. אני קולט על עצמי שיוצא לי מדי פעם משפטים, בואנה, מאיפה זה? תשמע, זה הדוד ההוא. זה מהדודה של... זה מהצד של אמא. זה מהצד של אבא. יואו, אתה קולט איך שאתה מנוהל עם מדבר. התפקיד שלך זה לא עולג, אם אתה לא רוצה אש, להינצל מהאש, מהר להגיע לענבה, למים, ומהמים לתפילה שבחי כמים ליבך,
ואז אתה זוכה לכל הישועות ברוחניות וגשמיות, אמן כן יהי רצון. כשזה יבוא, זה יבוא, זה יבוא, בלי מקום.